שלום חברים, היום יום אחרי חג המולד, הקריסמס פה, אנחנו רצינו לעשות שידור קטן על הולדת המשיח, האם אנחנו בתור יהודים צריכים לחגוג את זה, ואם כן, למה אנחנו לא חוגגים את זה, וכמובן ברוך הבא דוקטור ברוך קורמן, הוא יעזור לנו להבין בדיוק את כל העניין של הולדת המשיח והמשמעות שלו לגבינו. אז בוא נתחיל, אנחנו בתור יהודים, אנחנו צריכים לחגוג את חג המולד, אני משום מה אני אפילו לא אוהבת לקרוא לזה חג המולד, את הולדת המשיח, בוא נגיד. מה אתה חושב לפי דעתך? אני חושב באופן אישי, באופן חזק ממש, לא לעשות את החג, כביכול חג הזה. כמו שאנחנו יודעים, אין מצווה כדי לעשות את זה, ורוב הדברים שהם קשורים לחג שלהם, ואני אומר חג שלהם, לא אלה עם אמונה. עם אמונה אנחנו עושים מה שהשם ציווה עלינו לעשות. ושוב, אין מצווה לעשות את זה, ורוב הדברים שהם קשורים, לדתו של משיח, מה שאנחנו קוראים בדבר השם, חג המולד, אין משהו בכיוון הזה, בחג שלהם, ומה שכתוב בדבר השם. לכן, אסור, לפי דעתי, אסור לחגוג את היום הזה. אפילו לא להכיר, להגיד, ברוך השם, יש לנו משיח, אנחנו יודעים מי הוא, לשמוח בזה, אתה לא חושב שזה בכלל קשור לאמונה שלנו? אפשר להגיד ברוך השם שמשיח שהוא נכנס לעולם הזה, אבל לא בתאריך הזה, זה מאוד בעייתי. וגם אנחנו רוצים להיות אנשים לא כמו שאר העולם, אנחנו רוצים להיות אנשים, כתוב בדבר השם, מישהו עם אמונה קדושים. זאת אומרת, אנחנו הולכים לפי הדת נכונה, זאת אומרת, לפי מה שהשם אמר לנו לעשות. ושוב, אין מצווה לעשות את זה, כל זה מהעולם, לא מהשם. כמובן, משיח שהוא נולד, אבל עוד מעט, בעזרת השם, אנחנו נראה מתי שהוא נולד, לא בחורף, לא בסתיו. יש אנשים שרוצים להגיד שמשיח שהוא נולד במשך סוכות. זה מאוד מאוד עממי בתוך המשיחים. אבל שוב, זה שקר. למה? חג הסוכות, אנחנו מדברים על זמן, כמו חג המצות וגם שבועות, חובה להיות בעיר הקודש ירושלים. כתוב באופן מפורש בלוקס, שיוסף ומרים, יש להם יראת השמיים. לכן בסוכות חובה להיות בירושלים, לא בבית לחם. וגם אנחנו יודעים עוד פרט. קיסר, הוא לא רוצה לגרום בעיות ליהודים, לכן אין מצב שאנחנו רואים את העניין לספור את האוכלוסייה. אין מצב, זה קרה בחג של עם ישראל. האימפריה הזאת, היא לא רצתה בעיות עם עם ישראל, לכן אין דרך כדי להגיד שמשיח שהוא נולד במשך סוכות. אין דבר כזה. ואם אנחנו, ואני מקווה שיש לך את הדבר השם לפניך. כן, בואו נסתכל בדבר השם. ומאוד חשוב, לא המסורת, אבל האמת. והאמת נמצאת בדבר השם, ולכן אני רוצה לקרוא פסוק אחד, זה מלוקס ופרק הראשון, מהברית החדשה, כתוב בפסוק כף וב, פרק הראשון ופסוק כף וב. כתוב כאן, ויהי בחודש השישי. לכן שוב, אילו, מה קרה בזמן הזה? כל הפסוק. ויהי בחודש השישי, ושולח המלאך גבריאל מאת האלוהים גלילה, זאת אומרת לגליל, וכתוב כאן לעיר, עיר שמה נצרת.
לכן לומדים, ואם אנחנו קוראים הכל המלאך הזה גבריאל, בדרך אגב, אם גבריאל בא, בדרך כלל ההקשר ישועה. לכן הוא בא כדי להגיד למרים, לא מרי, אבל מרים, שעוד מעט שהיא תיכנס להיריון. לכן עניין שהיא נכנסה להיריון, זה בחודש השישי, זאת אומרת שהוא חייב להיות, נכנס בעולם הזה לדתו של משיח, באביב, מיוחר באביב, אבל באביב, לא בסתיו, לא בחורף, לכן חייבים לשים לב. ויש אנשים אומרים, רגע, החודש השישי אנחנו מדברים על אלישבע, בגלל כתוב בעוד מקום, אם אנחנו מסתכלים באותו פרק, ופסוק למד וב, כתוב לגבי אלישבע, אבל שם כתוב, ואפשר לקרוא כל הפסוק, אבל כתוב שהיא הייתה בחודש השישי שלה. לכן אנחנו מדברים על ההיריון שלה בחודש השישי שלה. פה בפסוק כ"ו אנחנו מדברים על חודש השישי, חודש אילול. כאן אנחנו לא יודעים בוודאות איזה חודש. זה רק החודש השישי שלה, שהיא כבר נכנסה להיריון שישה חודשים. וואו, זה חדש לי לגמרי הדבר הזה. אז האם יש בכלל, אז מה החשיבות לתאריך הלידה, אם בכלל בעיניך יש חשיבות לתאריך הלידה? קודם כל, אין לנו תאריך. יש לנו תאריך מתי, באיזה חודש, לא יום, אבל איזה חודש שמרים נכנסה להיריון, אבל אין תאריך. לכן כל זה אומר למישהו עם יראת השמיים, התאריך לא חשוב. אין מצווה כדי לחגוג את לידתו של משיח. יש דגש לא על העובדה שהוא נכנס לעולם הזה, וברוך השם שהוא בא, אבל העיקר הוא העבודה שלו. מה שהוא עשה, וכאן אנחנו יודעים מתי שהוא מסר את נפשו, אנחנו מדברים על פסח, י"ד ניסן. יש לנו היום הזה מכל הבשורות. כתוב שם במתתיהו ומרקוס וכו' וכו', שיום הכנה. יום הכנה, אנחנו מדברים על פסח. לכן לומדים מתי שהוא מסר את נפשו, שהוא נתן את החיים שלו בשבילנו. זה חשוב, ויש משמעות לתאריך הזה. אבל אין לנו תאריך מתי שהוא נולד. אבל חשוב לנו לדעת שהוא קיים והוא שלנו, ואנחנו כן מאמינים בו. אתה הצעת להסתכל בכמה, בעוד פסוקים, כדי לחזק את, כדי לדבר על המשיח עצמו, ואיך אנחנו בתור יהודים צריכים באמת לחגוג את, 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 את העבודה שלו, את ההתקיימות שלו. זה ממש מדהים אותי מצד שני, שכל העולם חוגג את התאריך ולא את המהות של, של מי הוא המשיח. אולי המסורת אפילו לגבי חג המולד, כל זה לא בא מדבר השם. אם אנחנו רוצים לתת מתנות לאנשים, יש לנו חג בשביל זה, פורים. נכון. אבל לא כתוב לעשות את זה ביום הזה. כמובן, לברך מישהו, זה תמיד אפשרי ותמיד מומלץ לעשות. אבל באופן, בתוך מסגרת של חג, זה פורים לעשות את זה בגדול, לא יום אחר. אז זה לא חג דתי בדיוק, זה יותר חג לתת לאנשים להרגיש טוב. אבל בכל זאת רציתי לדבר על המשמעות של, של זה שהוא התקיים, שהוא הגיע לעולם לעשות עבודה. אפשר לדבר על ספר דניאל מהתנ"ך ומה המשמעות שלו. הזכרת את ספר דניאל פרק ת', רק דבר אחד, כאן אנחנו יודעים שמשיח, שהוא חייב להיכנס לעולם הזה לפני חורבן בית השני.
לכן כתוב לגבי מותו של משיח, ותמיד בדבר השם יש דגש על מותו של משיח. כמובן, כדי למות, הוא גם כן חייב להיכנס לעולם הזה, והוא נולד, אבל הדגש על מותו של משיח. ולומדים מספר דניאל ופרק ת' ופסוק כף וף, שמשיח יקרת, אבל יקרת, אנחנו מדברים על מותו כדי יקרת, לגרום לברית שהיא תיכנס בתוקף, וכל זה חייב להיות לפני חורבן בית השני. לכן לומדים מתי שמשיח נולד, שהוא נכנס בעולם הזה, זה לפני חורבן בית השני. זה משהו שאני חשבתי חשוב לדעת. חשוב לדעת, כן, את המוות שלו. יש עוד איזה פסוק שרצית לדבר עליו בספר ירמיהו? כן, בספר ירמיהו, וגם אני ממליץ להסתכל שם, או אם אפשר, והכוונה שלי, נבואתו של ירמיהו ופרק י'. ואולי שאפשר לבקש ממך כדי לקרוא פסוק א' עד פסוק ה'. כן, רגע. ואני רוצה, לפני שאת קוראת, אני רוצה להגיד, כמובן, אנחנו מדברים על עבודה זרה, לא קשור במקור לחג המולד, אבל הוא משהו מאוד דומה. לכן, אם השם אמר לגבי המסורת של הגויים, ולומדים לא רק אנשים עם אמונה שהם רוצים לשמור את חג המולד, לומדים הרבה אנשים שאין להם אמונה בכלל, הם עושים את זה. אנחנו צריכים להיות שונים. אנחנו עם קדוש עם אמונה, ולהתנהג לפי דבר השם, לא לפי מה שהעולם עושה. העולם חושק, אנחנו צריכים להיות אור. לכן אפשר לקרוא את זה בבקשה? ירמיהו, תן, אני מחפשת את זה בינתיים. פרק י' ופסוק א' עד ה'. אוקיי, ירמיהו פרק י', אני עדיין לא הגעתי לזה. סליחה, ירמיהו, לא התכוננתי לזה כל כך טוב היום. תכף. את רוצה שאני אקרא? כן, תכף. אני, הנה, אוקיי. מצאת? מצאתי. אוקיי, בבקשה. אוקיי, שמעו את הדבר אשר דיבר אדוני עליכם בית ישראל. כה אמר אדוני, אל דרך הגויים אל תלמדו, ומאותות השמיים אל תחתו, כי יחתו הגויים מהמה. כי חוקות העמים הבל הוא, מעניין, כי עץ מיער קראתו מעשה ידי חרש במעצד, בכסף ובזהב ייפהו, במסמרות ובמקוות יחזקום ולא יפיק, כתומר מקשה המה ולא ידברו, נסו ינסו כי לא יצעדו, אל תראו מהם כי לא יראו, וגם היטיב אין אותם. מדהים. לכן, אנחנו בהקשר הנכון, אנחנו מדברים על משהו לפני כן. אין ספק, כאן עבודה זרה, אבל הוא משהו דומה. ובסוף הקטע הזה, איפה שכתוב, כי לא יראו וגם היטב אין אותם, זאת אומרת, לפי השם, המחשבותיו, אין משמעות לדבר הזה. זה פשוט, אין משהו חשוב. לכן, אם השם אומר, אין משמעות, אני לא רוצה להיות בקשר לזה. לכן כאן אני לומד מהפסוקים הללו לעשות המסורת הזה לגבי עץ וקישוט זהב, כסף והכל. זה לא בשבילי. זה לא משהו שהשם שהוא מרוצה עם ההתנהגות הזאת. שוב, אנחנו עם קדוש, וקדושה באה מדבר השם, משהו מצווה אותנו לעשות, לא המסורת כזאת. אז מה אנחנו כן צריכים, אז אנחנו ממש צריכים להתעלם מכל הנושא הזה,
באמת. לפי דעתי, באופן מוחלט, לא לעשות חג המולד. זה לא בשבילנו. השם שהוא נתן לנו את החגים שלו. ואם אנחנו מסתכלים, לא חייב לעשות את זה עכשיו, אבל בפרשת אמור, כתוב לגבי החגים שלו. כתוב, כל זה מועדי שהוא דיבר. לכן אני רוצה את המועדים שלו, לא אלה שבאו מאנשים בלי אמונה, בלי שום מקור מדבר השם. כן, משיח שהוא נולד לפני 2,000 שנה. מאוד חשוב, ברוך השם, אני מאוד שמח על זה. אבל כדי להבין את זה, לשים עץ בתוך הבית שלי וכל הדברים שאנשים עושים, זה פשוט לא דרך השם. זה לא דרך נכונה. השם לא מרוצה עם כל זה. הוא קורא לזה עבודה זרה. הוא קורא לזה עבודה, זה מה שמפליא בפרק. מעניין שהרבה אנשים לא מדברים על הפסוק הזה, אז אני מאוד מודה לך שהבאת את זה, כי אנשים אולי בכלל לא רוצים לדעת. אפילו לאנשים כמוני, אני גרה בארצות הברית ואני מאוד נהנית מכל הקישוטים וכל האורות, ועכשיו אתה אומר לי שזה לא בדיוק מה שאלוהים מצפה מאיתנו. עניין של התבוללות, וזה מה שאני רוצה להגיד. מי שעושה את זה, הוא עוזב מהמסגרת הנכונה, והוא נמצא עכשיו בהתבוללות. וכמובן, המילה הזאת לא מילה טובה כלפי עם ישראל. כל זמן שיש התבוללות, אנחנו הולכים בכיוון לא טוב וגם סוף לא טוב. לכן צריך להתרחק מזה. וואו. טוב, זה נושא שצריך לחשוב על זה הרבה, כי אנחנו כבר חיים בזה כל כך הרבה שנים, וזה באמת, זה משהו שלא נעים לחשוב עליו. תמיד השם שהוא אומר לעם שלו לחזור בתשובה. לכן יש הרבה דברים שונים לכל אחת ואחת מאיתנו. אולי שיש לי עוד בעיות בחיי, שהשם אומר, ברוך, זה לא טוב, חייב לחזור בתשובה, תעזוב את זה. לכן אין מישהו מושלם מחוץ אלוהים. לכן כל דבר אנחנו צריכים להסתכל בחיי, ולשאול אותו ישתבק שמו, אם יש דברים שאני חייב להוציא מחיי. ואני חושב, אני מאמין, אני בטוח בזה, חג המולד זה לא למישהו עם אמונה והוא רוצה ללכת בדרכי השם. כמו שאמרת, צריך באמת, זה מהלך די, זה ממש סותר את כל מה שאני חייתי בתור מאמינה כל השנים האלה, אז תודה לך. יש עוד איזה פרקים או מקומות בתנ"ך ללמוד עוד על הנושא הזה? אני חושב גם בנבואתו של מיכה, רואים שמשיח כשהוא נולד בבית לחם, זה מאוד חשוב שאנחנו רואים את זה, וגם אנחנו צריכים לדעת לעשות את החג הזה עדות לא טובה. אנשים יודעים, מישהו ששם עץ, זה כאילו שהוא לא קשור עכשיו לעם היהודי. לכן, וואו. רואים עדות לא טובה. וואו. טוב, אז רציתי לסיים יש איזה פסוק שאתה ממליץ ללמוד אחרי הנושא הזה. מה שאנחנו שמענו ממך לפני כמה דקות לגבי נבואתו של מיכה, הפסוק okay. הזה אומר הרבה על משיח. לא רק שהוא נולד בבית לחם, אבל גם איך שהשם על ידי הנביא הזה דיבר עליו, לומדים עוד דברים לגבי משיח כדי להכיר אותו באופן יותר טוב, לפי המסגרת הנכונה שדבר השם מצפה לנו. הנה, אפשר לקרוא את הפסוק הזה?
בכיף. כן, בספר מיכה, פרק ה' פסוק ו', נכון? ואתה... פרק ה' ופסוק הראשון. או, פסוק אחד, נכון, לא ו'. נכון, פרק ה' פסוק אחד. ואתה בית לחם אפרתה, צעיר לי להיות באלפי יהודה, ממך יצא להיות מושל בישראל ומוצאותיו מימי קדם, מימי עולם. אז אני חושבת שאלוהים אמר לנו בדיוק את התשובה לזה, כי הדבר חשוב שאלוהים היה מאוד ספציפי לגבי מקום ההולדת של המשיח, כי כל כך הרבה אנשים טענו שהם המשיח, אבל אף אחד מהם לא יכול להוכיח שמאלה לא נולד בבית לחם באפרתה. יש לך עוד איזה הסבר לזה? אנחנו רואים כמה דברים, קודם כל המילה מושל. גם אנחנו רואים את זה בספר שמות כלפי יוסף הצדיק. למה זה חשוב? יוסף, שהוא, בכולם מסכימים בזה, שהוא אב טיפוס למשיח. לכן כן. מעניין, משיח שהוא נקרא מושל, וגם יוסף. לכן זה מעניין, וגם כתוב כאן לגבי החצי הראשון של הפסוק, כתוב כאן לגבי בית לחם אפרתה צעיר להיות באלפי יהודה ממך לי. לכן מאוד חשוב מבית לחם, אבל כתוב שמי שנולד שם זה לי, זאת אומרת, בשבילי, אבל גם אפשר להיות להבין את זה של השם, שהוא בא באופן מיוחד מהשם. לכן כל זה מאוד חשוב איך שזה נכתב בעברית. וגם כתוב כאן מוצא אותיו מקדם, מימי עולם. זאת אומרת, יש משהו נצחי כלפי ישוע, שהוא לפני העולם, הוא נצחי. לכן כל זה אומר הרבה לנו על זהותו של המשיח. כל כך הרבה נאמר בפסוק אחד. נכון. אז תודה רבה, יש לנו הרבה על מה לחשוב בנושא הזה, ונתראה בפעם הבאה. תודה. יש לך עוד איזה הערה? שלום, להתראות. שלום לכולם. שלום, להתראות.